שלום לכולם, אנחנו מארחים היום את אחד האנשים שאני לפחות מעריך הרבה מאוד, את ערן מור חיים. ערן מור חיים זה מאמן ויועץ עסקי, לפי דעתי בין הטובים בארץ. אני בטוח שהוא לא יגיד את זה, שהוא יותר צנוע ממה שאני אומר עליו, אבל זה מה שיש לפי דעתי. אז בואו נגיד שלום. היי ערן. שלום, שלום, מה העניינים? בסדר גמור. לא הכנת אותי לפתיחה כזאת. אז בוא נגיד גם לצופים, למה אני חושב על זה ככה? כי קודם כל חייבים להגיד שאנחנו מכירים כבר כמעט 3 שנים, מתוכם 2.5 עשינו תהליך. ובוא נספר, התהליך הזה ממש הצליח לפחות מבחינתי, לא יודע מה איתך. הוא הצליח עשית דברים מדהימים. מדהימים, כן. עליתי בצורה... אני יכול להגיד לכם משהו על אנדי, שאנדי לא היה עומד מול מצלמה, לא היה מוכן לדבר על זה, לא היה מוכן לשמוע בכלל לעמוד מול מצלמה, והיום הוא אחד הסלבים, אחד האנשים שעומדים מול מצלמה, פרסומות, אל תגזים. בוא נדבר עליך. תראה, אנחנו היום מדברים, ויש מלחמה בחוץ. יש עסקים שקורסים, עסקים שקשה להם מאוד לעבוד. אז אתה כמאמן, כיועץ עסקי באמת משורה הראשונה, תן לאנשים שצופים בנו כמה טיפים, מה צריך לעשות עכשיו, ברגע הקשה הזה, ברגע המלחמה, מה עסק אמור לעשות כדי לשרוד? קודם כל, אני רוצה לפתוח בזה שמלחמה זה תקופה לא פשוטה. לא פשוטה עבורנו, לא פשוטה עבור מי שחווה את המלחמה בסיבוב הראשון, שזה הצבא, שזה הממשלה, שזה החטופים, שזה המשפחות של החטופים. זה לא תקופה פשוטה. יחד עם זאת, בתקופה כזאת אנחנו צריכים לדעת להתמודד, וצריכים לדעת להיות בשליטה ולהיות עם הידיים על ההגה, כי אחרת אנחנו הולכים לאיבוד. נכון. וזה מה שאנחנו רואים כרגע שקורה במגמה בשוק. הרבה מאוד בעלי עסקים הולכים לאיבוד. בעיניים שלי אנחנו חווים איזשהו משבר. אבל מדינת ישראל רגילה לחוות משברים. אנחנו בשנה חווים בין משבר 1 ל-2, בין סבב ל-2, היום זה כבר מלחמה, אבל אם ניקח את זה בשנתיים האחרונות, חווינו 2 סבבים, ועכשיו זה המלחמה, זה הסבב השלישי כבר. נכון. ולפני 4 שנים קורונה, אז אנחנו רגילים לזה, זה חלק מהשגרה שיש במדינה שלנו. ובעיניי משבר, אתה יודע, רוב האנשים יגידו לך משבר, זה חוסר אונים, ואנשים יוצאים מאיזון ולא יודעים מה לעשות, ועם השנים אתה לומד שמשבר הוא סוג של הזדמנות. עם המילים הקשות של המלחמה והתקופה הקשה והלחץ והסטרס שאנחנו חווים, עדיין יש פה סוג של הזדמנות. ההזדמנות שיש פה זה להבין איך אני יכול להמציא את עצמי מחדש בתקופה הזאת, ומה ההזדמנויות שיש בתקופה הזאת. אתה יודע, עשיתי איזשהו סקר עם עצמי, איזה מחקר עם עצמי, וגיליתי שיש המון עסקים שמאוד מצליחים בתקופה הזאת. מאוד מאוד מצליחים בתקופה הזאת. יותר ממצליחים, הם עשו קפיצות גוונטים, זה אומר קפיצות לא הגיוניות ברמת ההכנסה שלהם. אם תיקח את חברות הנשק, ואם תיקח את חברות המטווחים, ואם תיקח קטרינג, ואם תיקח חברות שמזכירים אוהלים וציוד חד פעמי, ציוד פלסטיק, מה לעשות, יש המון שבעות והזכרות, אז כל העולם הזה זה עולם שעלה, ואם יש אנשים שהגיעו לטלוויזיה, שהגיעו לקפיצת גוונטים כמו אליהו יוסיאן, שאף אחד לא הכיר אותו לפני כן, ופתאום עכשיו כל חדשות נמצא, וארץ נהדרת, ופתאום הבן אדם חווה קפיצת גוונטים מטורפת בחיים שלו. יותר מזה, בעלי עסקים אחרים של מזון מהיר, מאוד מאוד מצליחים בתקופה הזאת, כי סגרו את כל המסעדות, אין איפה לעבוד, ופתאום אנשים מתחילים להזמין יותר אוכל הביתה, ויש לי לקוחות של מזון מהיר, ואומר, שילשתי את המספרים שלי, אני חייב להביא עובדים, כי אני חייב להחזיק את המערך עבודה הזה. אז אתה אומר שכל משבר בעצם בונה חלק מהעסקים האלו שבאמת חושבים על זה, יכולים לבנות את עצמם מחדש בעצם. לא רק לבנות את עצמם מחדש, להמציא את עצמם מחדש. מייק אובר לחלוטין. יפה, זה אומר עדכון גרסה. כן. עכשיו, בשביל זה אני צריך לחשוב על ההזדמנות, אני צריך להחליט שאני בוחר להפסיק להיות פסיבי, ולהתחיל להיות אקטיבי, להתחיל ליזום. כי מה קורה לבעלי עסקים? הם יושבים ומחכים למענקים, מחכים לממשלה, והנה עובר חודש, ועובר חודש וחצי, ואז אותו בן אדם אומר, רגע, אבל מה קורה עם המענקים? אבל אין לי כסף.
אין כסף, לא בגלל שהכסף לא קיים היום בחוץ, בגלל שאני לא עושה אדפטציה ושינוי, בדיוק, אני לא עושה שינוי לקראת המגמה שנוצרה. מה זה משבר? משבר זה שבר, זה אם המסלול היה ישר, עכשיו נוצר שבר, ויכול להיות שהולכים שמאלה או ימינה. אם אני לא אעשה התאמות לשבר הזה, אז אני יוצא מאיזון, אני יוצא מהכביש שנוצר, הכביש החדש שנוצר, ואז אני רואה בעלי עסקים שיושבים ומחכים. אז אתה אומר שבעצם ההצעה שלך לעסקים כרגע... קודם כל זה להחליט להיות אקטיביים. לא לשבת בבית. שלב ראשון, בואו נתחיל לעשות פעולות ונחליט להיות אקטיביים. שלב שני, זה בואו נעשה טלפון לקולגות, לשיתופי פעולה, לאנשים שאני מכיר שהם בעלי עסקים, ולשאול איך הם צומחים מהתקופה הזאת. כי אין מה לעשות, צריך להתמודד, אנחנו רוצים לצמוח, להתקדם, צריכים להתקיים בחיים. שלב שלישי, להבין איזושהי מגמה חדשה שאני יכול לעשות אותה. פעולות חדשות, איזו רשימה קטנה של דברים שאני יכול לעשות, איך אני עושה את זה? מהשיחות טלפון שדיברתי עם כל בעלי עסקים. אולי לחזור ללקוחות עבר, לחזור לאנשים שדיברתי איתם, לנסות להבין מה עסקים טיפה יותר גדולים בתחום שלי עושים, כי הרבה פעמים אני די אבוד, אבל פתאום אני רואה את המתחרים שלי או הקולגות שלי בתחום, כן מצליחים, כן מתחילים ליצור מגמה חדשה. אם אני יכול לרכב על המגמה הזאת, אם אני ארכב על המגמה הזאת, אני כבר ייצור משהו בחיים שלי, כבר משהו שונה. נכון. אני אתן לך דימוי, ואז גם הצופים ישר יבינו. תדמיין שמתחיל מלחמה. מלחמה אצלי זה צונמי. הולך לבוא צונמי. אני ואתה יושבים פה שנינו בעלי עסקים, אנחנו רואים ממול צונמי מגיע אלינו. האחד מאיתנו, אני, בוחר להישאר פסיבי. לאכול סרט. וצופה בזה. רגע, לאכול סרט. להגיד, אני לא מאמין. תראה צונמי. אנדי, תראה צונמי. ואז אתה רואה אותו מתכופף, שם את הידיים על הראש, ומקווה שהצונמי יעבור מעליי. רוב הסיכויים שהוא ימח אותי בגובה דשא, הוא ימח אותי ברמה של, ישטח אותי על הרצפה. אתה בוחר להביא גלשן. אתה אומר, חכה רגע, איך אני עולה על הצונמי הזה ומתמודד. אתה בוחר להביא גלשן, ואתה אומר שכשהוא יגיע, אני אעלה עליו, ואז הוא ייקח אותי 200-300 מטר, אפילו קילומטר קדימה. זה קפיצת גוונטים, זה לדעת איך אני ממנף את התקופה, ולאן השוק עבר, ואיך אני לוקח את ההזדמנות הזאת, ויודע לעשות ממנה יותר. מעולה. ערן, קודם כל תודה על הטיפ הזה, זה באמת חשוב. אני רוצה גם תגיד פה לצופים, וגם לי, אני גם אשמח לשמוע עוד פעם ממך, איך כרגע, במצב הנוכחי, יש כאלו שאומרים, וואי, בגלל המצב אסור לפרסם, אסור לעשות פרסום, כי זה יכול להיות איכשהו פוגע בנראות ובעסק. מה אתה חושב על זה? לפרסם, לא לפרסם? אני אגיד לך מה אני חושב, לפרסם ברגישות. מה שאני ואתה עכשיו עושים זה לפרסם ברגישות. זה לדעת להגיד את הדברים שמותאמים לתקופה. אני רואה הרבה בעלי עסקים שמפרסמים בצורה של חוסר רגישות, בצורה מנותקת. הם ממשיכים לפרסם כאילו אין מלחמה, ואז אנשים שנמצאים בסיטואציה הזאת מרגישים שהצד השני לא מספיק רגיש אליהם, ואז זה יוצר אנטיגוניזם, זה אפילו לא יוצר רתימה. אני מציע כן לפרסם, אנחנו לא יכולים לעצור, בעלי עסקים לא יכולים להוריד הילוך, אנחנו לא יכולים להגיע למצב שאנחנו מורידים הילוך ואומרים די, בואו נרים אמברקס ונחכה שזה יעבור, מדברים על חצי שנה, שנה, מה נעשה בחצי שנה הזו? איך אנחנו נתמודד? אנחנו צריכים להתקיים, מה נחיה מהלוואות מדינה? מה נחיה ממענקים שמגיעים לא מגיעים? מה נחכה לממשלה? בסוף תבינו, כל אחד מאיתנו הנהג ברכב שלו, בחרנו את עצמאים, בגלל שאנחנו בוחרים להיות עצמאים בחיים שלנו, אנחנו ניקח את עצמנו ונוביל את עצמנו, ואין אף אחד שיתפוס את ההגה שלנו. אם אנחנו לא ניקח אחריות על החיים שלנו כרגע, ועל העסק שלנו כרגע, לא יהיה לנו עסק, כי הצונמי עוד שנייה מגיע. אז מה אנחנו בוחרים? להתכופף או לקחת גלשן? אנדי, יש לי גלשן זוגי, אנחנו יכולים לעשות ביחד אחלה תנועה. איתך לאן שבא לך. כן, אז אני אישית חושב, תראו, מה שאני אומר יכול להיות גם חסר רגישות. אבל עם כל ההבנה של הסיטואציה שכל אחד נמצא, והמצב שכל אחד נמצא, וזה שיש אחריות מאחורה, אין ברירה, צריך לקחת אחריות, אי אפשר להיות בקורבנות ולהגיד למה זה קורה לי, או אני לא מאמין שזה קרה לי, או וואלה, חיי נחרבו ואני לא יודע מה לעשות. עם כל הרגישות שבדבר, זה לא יעזור, כמה שנהיה רגישים, עדיין אנחנו צריכים להיות אקטיביים, לעשות פעולות, להתחיל לזוז, כי אף אחד לא אומר, וואי,
מה, אנדי, אין לו עסק, וואי, העסק שלו ירד, אני אעזור לו. זה לא קורה. רוב האנשים אין להם את הגב הזה, או את הבן אדם העשיר הזה, שיגיד, בוא, אני אעביר לך 100,000 שקל עכשיו לחשבון בנק. לכן אני צריך לקחת אחריות על החיים שלי ועל העסק שלי. אז בואו נעשה סדר. הדבר הראשון, אני חושב שצריך להיות אקטיבי. להתחיל לצאת החוצה, לצאת מאזור הנוחות, להתחיל להסתכל על אחרים ולעשות פעולות. הדבר השני, אנחנו נמצאים בעידן מאוד מאוד מודרני. הכל קיים היום ברשת, אני יכול לראות בדיוק מה המתחרים שלי עושים, מה הקולגות שלי עושים. דבר שלישי, אני יכול אפילו להרים להם טלפון, ולשאול, כי בסוף אנחנו כולנו חברים וכולנו עובדים, אז תרימו טלפון, תתייעצו, תבינו בדיוק איך הם מתמודדים עם התקופה הזאת, יש כאלה שעלו על הגל, יש כאלה עם הגלשן שכבר 1,000 מטר מרגע שהתחילו, ואם אתם רק תשמעו את זה ותגידו, וואי, גם אני רוצה, אז יכול להיות שזה יגיע למקומות יפים. הדבר הרביעי שאני חושב, זה להבין שהתקופה הזאת היא הזדמנות, ולא משבר. ואני יכול להגיד לכם עליי, שאני בשבוע הראשון הייתי בהלם, הלם, אני לא, היה לי משבר אמון עם השמש, הייתי יוצא החוצה, רואה שמש, לא הייתי מאמין שיש שמש, היה משבר אמון עצום, אבל אז אוטומט, זה כבר, עם הזמן זה הושרש בי, המקום הזה של לזהות את ההזדמנות, לעלות על הגלשן, לחפש את ההזדמנויות, אני אגלה לכם סוד, אני מצאתי. מה? אני מצאתי את ההזדמנות. מה היא? ההזדמנות היא לעזור לאנשים ללא עלות, זה ההזדמנות. לעזור לאנשים ללא עלות, להביא את עצמי החוצה ללא עלות. ואז כשנוצר מצב שאני תורם לקהילה, הקהילה רואה אותי. כמו שאני רואה אותם, הם מתחילים לראות אותי. ומשם מתחיל להיות שפע של הזדמנויות. אני פוגש בעלי עסקים שהחליטו שהם תורמים לקהילה בתקופה הזאת, ופתאום נוצר להם אינטראקציה עם פי 2, פי 3 אנשים ממה שיש בשגרה הרגילה, ואז הגיעו מלא הזדמנויות, חיבורים, מגעים, שיחות עם פתאום מסעדה, התחילו לדבר עם מנכ"ל של חברה, כי הוא תרם, ובאותו רגע המנכ"ל היה, ואומר לו, בוא, אני רוצה להיפגש איתך על משהו עסקי. כן, זה כמו שאומרים, תיתן וזה יחזור אליך, בחזרה. אז יופי, אז בתקופת מלחמה נותנים יותר, וזה חוזר יותר, זה היופי, זה הסנרגיה שאנחנו יוצרים. אז אני חושב שזה הזדמנות להמציא את עצמנו מחדש, ולחשוב הפוך, אם עד היום חיכינו שאנשים יבואו לקנות, עכשיו אנחנו עסוקים בלתת, בלהעניק, אחרי שנעניק, אני לא מכיר בן אדם שמעניק ולא מקבל בחזרה. אני לא מכיר בן אדם שזורק לסל 100 פעמים ומחתיא 100 פעמים. מתישהו משהו יתפוס. בסדר? אני פה מסכים איתך לחלוטין, ואם כבר הזכרת, ואני תופס אותך פה במילה, אתה אומר צריך להעניק וצריך לעשות דברים בחינם. אז בוא כאן ועכשיו. זה לא בחינם, זה באהבה. אוקיי. צריך לעשות דברים באהבה. אז בוא תעשה בחינם ובאהבה. תיתן פה כמה טיפים לאנשים שכבר הגיע הלקוח שלהם, הגיע והוא פה והוא רוצה לסגור אותו. אז אולי תיתן כמה טיפים, ואני יודע שיש לך, כי הבאת לי מלא טיפים כאלו בזמנו, איך למכור היום בצורה נכונה. אני אגיד לך מה, קודם כל, אין דבר כזה למכור בצורה נכונה, כי זה תלוי בבן אדם, זה אינדיבידואלי לכל אחד, זה כמו cost you made, זה התאמה אישית. מה שכן אני יכול להגיד לך, זה להבין את הצרכים של הצד השני, וגם כשמבינים את הצרכים של הצד השני, מבינים גם את הכאבים של הצד השני. וכשאני מבין את הכאבים של הצד השני, יותר קל לי לתת לו את מה שכואב לו, לתת לו פתרון, ולהגיד לו, אוקיי, מה החלטת? איך אפשר להתקדם? ואתה יודע, זה כמו שאתה בא לרופא, והוא שואל אותך שאלות, ומטרת השאלות היא לזהות את הכאבים. וברגע שהוא זיהה את הכאב, מה תגיד עליו על הרופא הזה שזיהה את הכאב שלך? רק בשאלות שלו. מה תגיד עליו? שהוא גאון. גאון, מקצוען. עצם העובדה שאיש מחירות או איש עסקים יבוא וישאל שאלות ויזהה כאבים ואת הצרכים של הצד השני, אוטומטית זה שיושב מולו יגיד, זה הבן אדם שצריך, כי מה קורה לרוב האנשים? הם דקלמים, הם באים ובונים ספיץ' מחירה והצד השני לא כל כך מעניין. וזה, בתקופה כזאת יהיו יותר רגישים, זה מה שאני מציע, להיות יותר רגישים, להקשיב יותר, להבין את הכאב של הבן אדם. עכשיו, בתקופה כזאת, תקופת משבר ושבר, זו תקופה שיש בו הרבה כאבים להמון אנשים. וזה המקום שלנו להקשיב יותר. להקשיב יותר, להבין את הצורך, ולהבין מה אנחנו יכולים להעניק לצד השני. אני אומר לכם, היום אנשים הרבה יותר צריכים מאשר מה שקורה בשגרה. בתקופת מלחמה אנשים רוצים יותר לקנות, רוצים יותר להמציא את עצמם מחדש, רוצים יותר.
אז זה זמן טוב עבורנו, גם עבורך אנדי וגם עבורי, להגדיל את המחזורים שלנו, אם רק נבין איך עולים על הגלשן הזה ורוכבים על הצונמי. יפה מאוד, יפה, אתה יודע, אני תפסתי את עצמי על מחשבה שאתה מדבר, ואתה עושה לי חשק שוב לחזור לפגישות שבועיות. קודם כל, זה כיף, תדע לך זה תדר של הצלחה, כשאתה מדבר שיחה עסקית, ופתאום נכנס תדר כזה אתה נכנס לזון חשיבה, ואתה אומר, וואי, והסימונים נופלים, ואוקיי, ונכון. כן, בדיוק, אני מתחבר למה שאתה אומר, זה כל כך נכון, וכל כך... ואז זה מייצר מוטיבציה לצאת החוצה ולטרוף את העולם הזה. כן, זהו, אתה מדבר ואני קופץ, יאללה בוא נקפוץ למים. אתה יודע, מה שיפה זה שאני, מרגע שהתחילה המלחמה, אני ישבתי עם עצמי ואמרתי, איך אני יכול לתרום? איך אני יכול לעזור? והבנתי, בניתי קו חם לעסקים. וואלה. קו חם, קו פתוח, שבו אני נותן לעסקים את האופציה להרים טלפון ולהתייעץ. ואני יכול לגלות לך שבעלי עסקים מתקשרים ומדברים, והם שולחים לי הודעות ברשתות, ואני מנהל איתם שיחות טלפון, ובסוף השיחה אומרים לי, תקשיב, הפלת לי כל כך הרבה אסימונים, אתה לא מבין, ופתאום הבן אדם שולח לי הודעה שבוע אחרי שבוע, גם אם אני לא מחזיר, שבוע אחרי שבוע, והוא אומר לי, תקשיב, אני על הגל, אתה לא מבין, נפל לי האסימון, התייעצתי עם קולגה, אמר לי מה לעשות, היום אני במקום אחר לגמרי, ועבר צעה כל שבוע. איזה כיף. זה בגלל שזה קיים, אנחנו פשוט בנקודת מבט שלנו עסוקים בלראות דברים אחרת, במקום לראות את הדברים ממקום של צמיחה, אנחנו רואים את הדברים ממקום של הרס, הרי כל מה שמסביבנו עכשיו זה הרס, תראה את החדשות, תראה את עזה, תראה את מה שקרה לנו כעם, תראה את החטופים, תראה את המשפחות, אם אתה כל היום מתרכז בדבר כזה, אז הדבר הזה משפיע עלינו ואנחנו רואים הכל שחור. אז אנחנו יכולים לפרסם את הטלפון לקו החם? באהבה ענקית. קודם כל, אתה יכולים לפרסם את הטלפון לקו החם, אני אגיד אפילו את הטלפון פה, 054-494-0476, מוזמנים, באהבה ענקית, כל המטרה שלי היא לתת, כי אני בא ממקום של להפיץ אור, מספיק שאחד מכם ירים טלפון, ויקבל ערך, ויעשה שינוי בחיים שלו, זה המהות שלי. הרי מה אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה כי אנחנו מגשימים את החלום שלנו. החלום שלנו זה לראות אנשים מאושרים. כשאתה עושה משכנתה לבן אדם, והוא חוזר אליך ואומר לך, אנדי, אתה לא מבין מה עשית עבורי, מה זה עושה עבורך, מה זה גורם לך להרגיש? אני מאושר. הרגשות ממש מציפים. זה המשמעות שלך, בשביל זה אנחנו עושים את זה, כי אנשים אומרים, וואו, איזה, אתה לא מבין, יש חיים לפניך ויש חיים אחריך, ובשביל זה אנחנו עושים את זה. אז באהבה, אפילו אם אחד, אתה יודע, האם השיחה הזאת יגרום לאחד לעשות שינוי בחיים שלו, השיחה שאנחנו מדברים, יגרום לאחד להגיד, יאללה, אני הולך מהיום לעשות שינוי, עשינו את שלנו. קודם כל, באמת, תודה רבה. שנתת את כל הטיפים האלו, ואני אומר פה לצופים, חבר'ה, מי שלא מתקשר לטלפון הזה, הוא פשוט עושה טעות, תתקשרו, תתייעצו, ואתם תהיו על הגלשן, ולא תהיו ככה עם מתחת לווייב ככה. אז תודה רבה על הצפייה שלכם, אנחנו נשמח לתגובות שלכם ולשאלות, אנחנו נעביר אותם לערן כמובן, ותודה רבה, היה כיף. תודה לך אנדי.